שלום וברוכים הבאים, אנחנו שמחים לארח אתכם בתוכנית 7, סדרת הרצאות של ערוץ כנסת, כאן ממכון ון ליר בירושלים. למה 7? 7 דקות להרצאה. עוד מעט יעלו כאן לבמה נבחרי ציבור שישתפו אותנו בהשקפת עולמם. אנחנו ביקשנו מהם להרצות על כל נושא שבוער בהם. תופתעו לדעת שהם בחרו לגעת בנושאים מאוד חשובים, החל מחוק הלאום, דרך הסכסוך ועד לאיכות הסביבה. אז הערב יהיו איתנו חבר הכנסת אבי דיכטר, חברת הכנסת לשעבר יעל כהן פרן, חבר הכנסת לשעבר מוסי רז וחבר הכנסת צביקה האוזר. אז לא נותר לי דבר מלבד לאחל בהצלחה לכולם ולהזכיר לכל המרצים שיש לכם 7 דקות. בואו נתחיל כבר עם המרצה הראשון שלנו לערב. הוא חבר כנסת במפלגת הליכוד, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, גדל באשקלון בה הוא מתגורר עד היום ושירת בסיירת מטכ"ל. בין היתר היה שר להגנת העורף, שר לביטחון פנים וכמובן ראש השב"כ לשעבר. קבלו במחיאות כפיים את אבי דיכטר. אבי, בהצלחה, 7 דקות. כמה פעמים שמעתם בהקשר לסכסוכים ולמחלוקות את המשפט, האמת נמצאת באמצע. לא כאן, כאן האמת נמצאת באמצע, אבל תראו כמה היא קטנה. ועליה וסביבה אנחנו נדבר על החזון של מדינת ישראל ועל הבלוף הפלסטיני. תסתכלו שישראל, כדי לכתוב את המילה ישראל, צריך לקחת בהשאלה חצי מהים התיכון, רק כדי לכתוב את השם ישראל. תראו, בהקשר הזה של האמת באמצע, אנחנו שומעים במחלוקות בין מפקד לפקוד, בין מעסיק לעובד, ואפילו בין בני זוג. אבל לענייננו היום, נעסוק בהאמת באמצע, כן או לא, בסכסוכים בין מדינות. כשהעובדות ניתנות לפרשנות, התפשרות והייתי אומר, הליכה לקראת היא חשובה מאוד, כדי לאפשר יחד חיים בצוותא בין אנשים, אבל גם בין מדינות. אבל כאשר העובדות חדות, חיפוש נקודת האמצע, או חיפוש ממוצע הצדק, עלול להסתיים באסון. מפני שכשהראש שלך בתנור, והרגליים שלך בפריזר, בממוצע בפופ יתנעים לך, אבל אתה כבר מת. אני חושב שכשאנחנו באמת מסתכלים על עובדות ברורות, עצימת עין או הליכה לפשרות, מצביעה קודם כל על חולשה, אבל היא עלולה להוביל לנזקים דרמטיים. דוגמה אחת, הבוררות שהייתה לנו עם מצרים בעקבות הסכם השלום איתה, סביב הנושא של הגבול בין סיני לבין הנגב. מצרים הביאה את המפות האמיתיות משנת 1906, וישראל נאלצה להחזיר למצרים שטחים, לא ממלחמת ששת הימים, אלא מלאחר מלחמת השחרור משנת 1949. דוגמה אחרת, אנחנו זיהינו באיחור של הרשות הפלסטינית יש חוק, שעל פיו היא משלמת משכורות חודשיות למחבלים. חבר כנסת אלעזר שטרן ואני העברנו חוק בכנסת שמחייב את הממשלה לקזז את הסכום שמשולם למחבלים מתוך הכספים, כספי המיסים, שישראל גובה עבור הרשות הפלסטינית על פי הסכם פריז. חוק ישראלי ערכי מול חוק פלסטיני תומך טרור. עובדה, 87 חברי כנסת הצביעו בעד החוק הזה, חסר תקדים בכנסת. שתי הדוגמאות האלה ממחישות את קדושת החיים, את קדושת האדמה, ואת החובה במקרים האלה להיצמד לעובדות, ולא לאמירה שהאמת נמצאת איפשהו שם באמצע. הייתי ראש שבק דרום, כולל רצועת עזה, ואני זוכר היטב את הפעם הראשונה שבה לאחר הסכם אוסלו, נחשפתי לשקר הפלסטיני במלוא מערומיו. מאי 1994, יאסר ערפאת ואנשיו נכנסים לעזה ומקימים את הרשות הפלסטינית. הסבירו לי שצריך לאפשר לגוזל הפלסטיני ללמוד לעוף, תהיו סבלניים, אמרו לי. כעבור חודשיים ערפאת נכנס מסיני לעזה לאחר ביקורו הראשון מחוץ לרצועה. האיש שלי במחסום רפיח מתקשר ואומר לי, אבי, we have a problem. אבי, יש לנו בעיה. אני אומר, מה קרה? הוא אומר לי, שמע, ערפאת נראה לי יותר גבוה משהוא נכנס בפעם הראשונה לעזה. והערכתי שהשיירה שלו מבריחה מחבלים. היו 4 מרצדסים שחורים, אי אפשר היה להסתכל פנימה. על פי ההסכם אסור לנו לבדוק אותם. ובלית ברירה אפשרנו לשיירה להיכנס
מרפיח לעזה, ובמקביל הפעלנו את כל חיישני המודיעין כדי להבין מה קורה. והעובדות המודיעיניות היו חדות. תקשיבו טוב, נשיא הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת מבריח בשיירה שלו ארבעה רב מחבלים, שלושה בכל אחד מתאי המטען, ואחד מהם שוכב על הספסל האחורי, ונשיא הגוזל הפלסטיני יושב עליו. ראש הממשלה יצחק רבין, שקיבל את המידע, הציב אולטימטום, והמחבלים גורשו בתוך יומיים בחזרה למצרים. המקרה השני, בספטמבר 96, מדינת ישראל החליטה לפתוח את מנהרת הכותל, כאשר לכולם ברור, כולל הפלסטינים, שהמנהרה הזו הולכת במקביל לכותל, ובשום פנים ואופן לא חוצה אל מתחת להר הבית. אבל זה לא הפריע לנשיא הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת לצאת בקריאה להגיב באלימות. אנשי ביטחון פלסטינים פתחו באש והרגו 17 חיילים. שישה מחיילי צה"ל שנהרגו, נהרגו בקבר יוסף. אתה יודע, יש סיפור על שני פלסטינים שרואים משהו ברקע ממרחק של עשרות מטרים. אחד אומר זה עוף, השני אומר זה עז. ככה מנהלים ויכוח של כמה דקות. בסוף הדבר הזה פורס כנפיים ואף. זה שאימר על העוף, הוא אומר לו, אמרתי לך. וזה שאימר על העז, ללא שום בעיה, מסתכל עליו ואומר לו, ענזה ולאו טערת. זו העז, גם אם היא אפה. אנחנו לא ראינו את העוף, אנחנו נשארנו תקועים עם העז הזו עד עצם היום הזו, היום הזה. תראו, אבות המדינה, מייסדי המדינה, בחרו בלית ברירה בדרך של פשרה, פשרה נדיבה מאוד, כדי לחזור הביתה לכאן, לארץ ישראל, אחרי 2,000 שנות גלות, למקום שבו חיינו כבר לפני 3,500 שנה. כל זה היה 3 שנים אחרי השואה. למען האמת, הם חיפשו פיסת אדמה להביא את, את שאריות הנרצחים בשואה למדינת ישראל, כולל המשפחה שלי. וההנהגה שהייתה אז בראשות דוד בן גוריון, הסכימה לתוכנית החלוקה שעברה באום בכפתת בנובמבר 1947. בואו נראה על מה יצאו במחול בכל מדינת ישראל וברחבי העולם בני העם היהודי. תראו, מפת תוכנית החלוקה, חשוב מאוד להכיר אותה. מפני שכשאנחנו מסתכלים עליה, זה אבסורד לראות על מה הלכו אז המנהיגים, איזה סיכון דרמטי ואיזו פשרה דרמטית הם קיבלו. מה שבירוק כהה, זו מדינת ישראל בקווי 67. בירוק בהיר, זו תוכנית החלוקה. הגליל המערבי לא ישראלי. 55% מהשטח בין הים לירדן היה מדינת היהודים. 45% מדינת הערבים. אז לא היו פלסטינים. נצרת הייתה העיר הדרומית. רמלה, העיר המערבית, באר שבע, העיר הדרומית, סליחה, נצרת, העיר הצפונית, רצועת עזה, ממצפה רמון ועד יבנה, בין יבנה לרחובות, מעבר צר שעובר בין שפלת החוף לנגב. ואם כל זה לא הספיק, ירושלים בריבונות ישראלית, לא. היא הייתה בפיקוח בינלאומי. למזלנו, הצד הערבי בעט בעובדות, דחה את החלטת האום ופתח בגל טרור כדי לקחת 100% מהשטח ולנקות את ישראל מיהודים. שבעה צבאות ערביים פלשו עם הכרזת המדינה כדי לתת תוקף לדרישה של הערבים. מדינת ישראל קמה במחיר כבד מאוד של 1% מהיישוב שהיה אז. 6,000 לוחמים נהרגו מתוך 600,000 איש שהיו אז במדינת ישראל. 1%. שוו בנפשכם, זה 90,000 איש בישראל של היום מוצאים את מותם בקרב שנמשך שנה שלמה, מלחמה שלמה. 78% זה היה השטח שהלוחמים האלה הביאו למדינת ישראל במקום 55% פלוס ירושלים המערבית בריבונות ישראלית. כבר אז למדנו בפעם הראשונה שאפשר לסמוך על הטעויות של הערבים. את הפעם השנייה למדנו ב-1967 כאשר הירדנים שהוזהרו לא לפתוח באש, כי אין לישראל שום כוונה לפתוח באש כנגד ירדן, לא בירושלים ולא במקום אחר, אבל הירדנים שוכנעו באותה שיחת טלפון מפורסמת בין נשיא מצרים, גמאל עבד אל-נאצר,
למלך ירדן. הנשיא המצרי אמר, אנחנו מנצחים בדרום. המלך הירדני אמר, הזדמנות לקחת בחזרה את ירושלים שאיבדתי במלחמת השחרור. פתח באש, לצהל לא הייתה שום ברירה, למרות שלא היו תוכניות מפורטות. בתוך 3 ימים, ירושלים על כל המקומות הקדושים, יהודה ושומרון, והתייצבנו על בקעת הירדן כגבולה המזרחי של מדינת ישראל. הדור שלנו, ואני בתוכו, גדלנו על מדינה שנמסרה לנו על מגש של כסף במלוא מובן המילה. למדנו על בשרנו שפשרות מזמינות צרות ולאו דווקא פתרונות. יצאנו מאז על קווי 67, ואז הפכה לישות טרור עם יכולות צבאיות שמפעילה נשק, רקטות לעבר ישראל עד לתל אביב וצפונה ממנה. במקום להמשיך בדרך של התמתנות והתפשרות, החלטנו לנצל את הזמן לבנייה ולהתחזקות. כלכלה ישראלית צומחת עם תוצר מקומי גולמי של 880 מיליארד שקל לפני 10 שנים, אנחנו היום עם טריליון ו-300 מיליארד שקל תוצר מקומי. בירושלים, בירת ישראל, גרים היום מעבר לקווי 67 למעלה מרבע מיליון יהודים, וביהודה ושומרון מתקרבים לחצי מיליון תושבים ישראלים, והאמינו לי עוד היד נטויה. סעודיה ומדינות מפרץ הערביות המוסלמיות האחרות הבינו סוף סוף שאיראן היא האויב שלהן בדיוק כפי שהיא האויב שלנו. והפסיקו להסתכל על ישראל רק דרך הסכסוך שלנו עם הפלסטינים. הם זזו מהגישה הערבית הקלאסית שאומרת אנא וחוי עלי בן עמי ואנא ובן עמי על ריב. אני ואחי נגד בן הדוד ואני ובן הדוד נגד הזרים. אנחנו תמיד היינו הזרים, היהודים, הנוצרים, מי שלא ערבי מספיק. והם עברו לעיקרון שעל פיו פועלות המדינות הנורמליות בעולם. אויב אויבי הוא ידידי, באנגלית, בצרפתית ובכל שפה אחרת. בזכות איראן, ישראל הופכת להיות ידיד. טיסות לישראל מעל ערב הסעודית, מסחר פורח עם מדינות המפרץ, והאמינו לי, זו רק ההתחלה. אנחנו במזרח תיכון חדש, והפעם באמת חדש. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת אבי דיכטר. ועכשיו, המרצה הבאה היא פוליטיקאית ופעילה סביבתית. הקימה את עמותת פורום ישראלי לאנרגיה. החלה את דרכה הפוליטית בשנת 2015, כשהצטרפה מטעם התנועה הירוקה לרשימת המחנה הציוני. בבחירות הקרובות החליטה התנועה הירוקה להתמודד במסגרת המחנה הדמוקרטי, והיא משובצת במקום השמיני. קבלו את יעל כהן פרן. בהצלחה. לך 7 דקות. 11 שנים, 415 ימים. זה הזמן שיש לנו לשינוי. אתם בטח שואלים את עצמכם על מה אני מדברת? אז אני אסביר. אני אתחיל מההתחלה. יום אחד קמתי והבנתי שאני חייבת לעשות מעשה. כאן ועכשיו אין זמן לחכות. חייבים לקום ולפעול. אני חייבת לקום ולפעול מיד, גם אם זה ידרוש ממני לשנות את החיים שלי. על זה אני רוצה לדבר כאן היום. אני רוצה לספר לכם מה הביא אותי לעמוד כאן כחברת כנסת לשעבר, כמועמדת לכנסת הבאה, מה הפך אותי למובילה של התנועה הירוקה, שהיום היא חלק מהמחנה הדמוקרטי. מה הביא אותי לצאת מהדישות, מהבועה, לעבור מבת אדם שקצת אכפת לה, להיות מובילה של התנועה הסביבתית בישראל. תראו, ההבנה שאנחנו מתנהלים היום בצורה שהיא לא מקיימת, שהיא לא חושבת על הדורות הבאים, ההבנה הזאת הקטה בי בגיל יחסית צעיר, לפני יותר מ-20 שנה, 25 שנה בערך, אחרי הצבא, כשהייתי סטודנטית באוניברסיטה, אבל גם לי לקח שנים להבין את גודל האסון הסביבתי שאנחנו עומדים בפניו היום, בעת הזאת. האתגר, חברים, האתגר הגדול ביותר שהאנושות עומדת בפניו בימינו, הוא האתגר הסביבתי. יש לנו 2 משברים ענקיים, שהם גם מקבילים אבל גם קשורים. האחד הוא משבר האקלים, והשני הוא הכחדת המינים. כדי להבין את עוצמת האסון, תדמיינו שאנחנו עומדים בפני התרסקות של אסטרואיד על כדור הארץ. ואנחנו יודעים בוודאות שאם לא נעשה משהו להסיט אותו ממסלולו, אז הוא יתנגש בנו וההתנגשות תהיה קטלנית והיא תשאיר את העולם שלנו כמשהו שאי אפשר לחיות בו יותר. חברים, אנחנו עומדים בדיוק בפני דבר כזה.
זה לא מדובר באסטרואיד, אלא בתופעות שאנחנו, בני האדם, יצרנו בכדור הארץ. ואת ההסתה הזאת של האסטרואיד, אנחנו יודעים איך אפשר לעשות. זה לא בלתי אפשרי. זה אמנם דורש שינוי, שינוי מאוד גדול, אבל הוא אפשרי. הזמן שעומד לרשותנו כדי לעשות את זה, הולך ועוזל. המדענים כבר דיברו על ההתחממות הגלובלית בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20. את הפתרונות לאנרגיה נקייה כבר אז התחילו להמציא. אני אספר לכם, כשאני הייתי סטודנטית לתואר שני בתחום של אנרגיה סולארית, לפני 20 שנה, 1999, השתתפתי בכנס בינלאומי על אנרגיה סולארית. הוא היה כאן בירושלים, האמת, ממש לא רחוק מהכנסת. והבנתי בו דבר מאוד פשוט. הטכנולוגיה לפתור את כל בעיות האנרגיה של העולם, היא כבר כאן, לפני 20 שנה. הפיתוח תמיד צריך עוד, אבל האנרגיה כבר כאן. התוכניות שצריכות להיות מקודמות הן ברמה הפוליטית. ולצערי לא היה רצון פוליטי. ולכן אני עזבתי את המעבדה ועברתי להיות פעילה סביבתית פול טיים, ואחר כך, תכף אני מספרת לכם איך אני הגעתי גם לכנסת. תראו, משבר האקלים הוא המשבר והאתגר באמת הכי גדול של האנושות. העדויות לזה הולכות ומתעצמות רק בשבועות האחרונים. תסתכלו מה קורה באירופה. הגל חום המטורף שהיה שם, זה פשוט בלתי נתפס, זה ממחיש לכל המפקפקים שההתחממות כבר כאן. המסע של קרחוני ענק בגרינלנד בימים האחרונים, כותרות ענק בכל העולם, בארץ קצת פחות, אבל בקנה מידה שלא נחזה. שריפות ענק בסיביר, חום אימים ושריפות ענק. כל אלה הם חלק מתהליך שאנחנו, בני אדם, אחראים לו, ועלינו גם האחריות לעצור אותו. בעשור האחרון נמדדו השנים החמות ביותר בהיסטוריה. כל שנה עלתה על קודמתה בטמפרטורות שנמדדו. כל חודש עולה על קודמו בטמפרטורות שנמדדו בחודשים של הקיץ. התופעות האלה הם כאן. ומה שאני רוצה להגיד שאנחנו במזרח התיכון, יקו בנו כאן התופעות האלה בעוצמה הרבה יותר גדולה. אנחנו אזור על סף מדבר. האקלים הים תיכוני הוא מועד לפורנות. קצת מים פחות באזור שלנו, במזרח התיכון, זה אסון. זה לא משהו זניח. אנחנו מדברים על הסתברות של היקפים אדירים של פליטים צמאים למים, שיביאו למלחמות, לאי יציבות שיביאו למלחמות. שום חומה, חברים, לא תעזור לנו. הצבא החזק בעולם לא יעזור לנו כשיהיה כאן מיליוני אנשים צמאים למים. גם וילה בג'ונגל נשרפת כשהג'ונגל בוער. ב-2015 חתמו על הסכם פריז, שכל מדינות העולם התאחדו סביבו, הסכם האקלים. גם ישראל חתומה עליו, השררה אותו, הכל. ההסכם הזה הגדיר יעד שהעולם חייב ומתחייב לעמוד בו. הבעיה שהוא לא הגדיר מנגנונים מספיק טובים איך להגיע ליעד הזה. היום אנחנו 4 שנים אחרי, כבר ברור שצריך להגדיר יעד עוד יותר שאפתני, את זה אמרו המומחים של האום, וגם ברור שכל המדינות צריכות לעשות הרבה, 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 הרבה יותר ממה שהם התחייבו אליו כדי למנוע את הקטסטרופה. עכשיו, אני הייתי בכנסת בראש ועדת משנה למעקב אחרי יישום הסכם פריז. מה ישראל עושה? אני יכולה להגיד לכם, בצער רב מאוד, ישראל לא מתאמצת, לא עושה כמעט כלום כדי לקדם את היעדים שהתחייבה להם, שהם גם ממש מזעריים, בסופו של דבר, אנחנו כחלק מהעולם חייבים להבין שאם לא נוביל את זה, אנחנו עומדים בפני באמת אסון נוראי. כשאני הייתי סטודנטית, הבנתי את הכוח שלנו ושלי אישית להביא לשינוי. זה לא משהו מובן מאליו. רוב האנשים לא חושבים שהם יכולים להביא לשינוי. זה קורה לפעמים בדברים נורא קטנים שאתה מרגיש ואתה מבין שאתה יכול להביא לשינוי. אני אספר לכם סיפור קטן. ארגנתי איזו פעילות של רוכבי אופניים בעד שבילי אופניים. תאמינו, בשנות ה-90 זה היה נתפס משהו רדיקלי. הדבקתי מודעות בקמפוס, השקעתי בזה חצי שעה על כל מתקני אופניים. ואז אני מגיעה למעונות, ואני שומעת איזה שני סטודנטים מדברים, שמישהו מספר על הפעילות הזאת, והם תלו מודעות בכל הקמפוס. ואתם יודעים, באותו רגע נפלה בי ההכרה שאני לבד עשיתי משהו שמשנה דברים. שאם אתה יוזם, אם את יוזמת,
דברים קורים, אנשים באים, והם באו. מאז אני ארגנתי הרבה מאוד מחאות, הפגנות, פעולות, עצומות. הובלתי אלפים לרחובות, לתהלוכות, ממחאת חוצי ישראל עד מחאת הגז. תשמעו, לא תמיד הצלחנו, אבל חתרנו למטרה מאוד גבוהה, של שינוי המודעות, של שינוי היחס לסביבה, ותמיד ידעתי שהמאבק שלנו צודק, והמאבק שלנו נוגע לחיים של כל אחד וכל אחת בישראל. כשהייתי גם סטודנטית, הייתי פעילה בארגון מגמה ירוקה, אני הייתי בין המקימים שלו, למדתי כאן בירושלים בגבעת רם, ואת הכנסת הייתה ממש מעבר לכביש, ראו לפעמים מהחלונות, ואני זוכרת פעם שהעברתי עצומה בשיעור, אני אפילו לא זוכרת על מה, והמורה ככה תפס את הנייר ושאל מה זה, של מי זה, מי אחראי לעניין הזה, וגילו שזאת אני, אז הוא פשוט אמר, הוא לא כעס אליי, הוא אהב אותי, הוא אמר, טוב, המקום שלך שם, לא פה, נצביע לכנסת, זה היה הרבה שנים לפני שנכנסתי לכנסת, אחר כך נבחרתי ליאור התנועה הירוקה, וככה הפכתי לנציגה שלה בכנסת ה-20, ובעצם, אם חוזרים אחורה, לפני 10 שנים, כשהתנועה הירוקה התמודדה פעם ראשונה לכנסת, הבת הבכורה שלי ב-2009 הייתה בת 4, ושאלתי אותה בתוך כל ההתמודדות, אם היא רוצה שאימא שלה תהיה חברת כנסת. והיא ענתה, לא, אני רוצה שתהיה לי אימא. ואחרי כמה שנים, השנים חלפו, היא הייתה בת 11 כשנכנסתי לכנסת, אבל הבת הצעירה שלי, יש לי 3 בנות, הבת הצעירה הייתה בת 4. אני מאוד מאוד מקווה שהיא לא תגיד לי בעוד כמה שנים שלא הייתה לה אימא. ואני בטוחה שכל אחת מהבנות שלי יודעת שאני שם בשבילן, בשביל להילחם על החיים שלהם, בשביל להילחם על העתיד שלהם פה, כי אנחנו יודעים שהזמן לפעול למניעת המשבר הנוראי הזה, משבר האקלים, הזמן הזה הולך ואוזל. יש לנו 11 שנים. מאז שהתחלתי לדבר, חלפו עוד 7 דקות שאיבדנו בהם זמן יקר. השינוי הזה חייב לקרות עכשיו. זה התפקיד שלנו, להוביל את השינוי, זה התפקיד של הדור שלנו. בשביל זה אני רצה לכנסת, כי אנחנו חייבים לשמור על המקום הזה בשבילנו, בשביל הילדים שלנו, בשביל הילדים שלהם. ואין לנו יותר מקום לתירוצים, ויש מה לעשות. השינוי הזה הוא אפשרי. תודה רבה. תודה רבה לגברת יעל כהן פרן על הדברים החשובים האלה. תודה רבה. ועכשיו, המרצה הבא שיעלה לבמה, כיהן כבר כסטודנט, כיושב ראש מועצת הסתדרות הסטודנטים. לאחר מכן, כיהן בין השאר כמזכיר סיעת מרץ בכנסת, מזכ"ל תנועת שלום עכשיו, ומנהל עמותת עיר שלם. הוא היה חבר כנסת מטעם מפלגת מרץ. במהלך כהונתו התבלט במיוחד בטיפולו בנושאים סביבתיים, והעביר את חוק ייצוג גופים ציבוריים שעניינם בשמירת איכות הסביבה. קבלו את מוסי רז. שלום מוסי. שלום. בהצלחה, יש לך 7 דקות. אני אנסה לדבר ולהסביר מדוע התקשורת היא חד צדדית בסיקור סכסוך בין שני לאומים. זאת אומרת, הישראלית תומכת בישראלים, הפלסטינית בפלסטינים, ואף אחד מהם לא מביאה לנו את המציאות. כלי התקשורת השונים הינם הכלי השיווקי האפקטיבי ביותר המצוי בידיהם של בעלי אינטרסים השולטים במדינה. זה ידוע, לרוב טייקונים שבבעלותם כלי תקשורת מסוים, מסקרים ומייצגים בצורה חד צדדית את עסקיהם והאינטרסים של בעלי הברית שלהם, כל אחד מכיר את זה. זו גם הסיבה לכך שהסיקור אינו חד צדדי במקרים האלה. התקשורת מעוניינת למכור סיפור. האינטרס העיקרי שלה הוא שיקראו אותה, יצפו בה, יצרכו אותה, המספר הרב ביותר של אזרחים במדינה. אם כן, איך מכסה התקשורת סכסוך בין שני עמים או לאומים, שהוא איננו כלכלי, כמו שדיברנו קודם, כשהשפה, האינטרסים והתרבות שלהם שונה כל כך? השאלה הראשונה שאני אשאל את עצמי, נשאל את עצמנו, הינה למי התקשורת שייכת? בבעלות מי התקשורת? התקשורת הישראלית, מתוקף הדברים, רוצה למכור לישראלים. בעוד זו הפלסטינית מעוניינת לעשות את אותו דבר בדיוק עבור הפלסטינים. כך גם שני הקהלים. כל אחד בתוך עמו מעוניין לקנות סיפור שאיתו יוכל להזדהות, שיעניין וימשוך את תשומת ליבו. התקשורת הישראלית בעברית, הפלסטינית בערבית. הילד עבד אל רחמן שטיווי נורה בראשו בעודו הולך מהמכולת הקרובה לביתו אל ביתו. עד היום הוא מאושפז במצב קשה בטיפול נמרץ בבית החולים בלינסון, הוא נורה לפני כ3 שבועות. עבור התקשורת הפלסטינית, הסיפור של עבד אל רחמן, הינו סיפור המסוכר באופן יומיומי. מדוע? מכיוון שהוא מדבר לנרטיב הפלסטיני.
כאשר הפלסטינים צורכים תקשורת, הם מעוניינים לשמוע על כך שהצבא הישראלי יורה בהם, והעם הישראלי פוגע בהם. התקשורת הישראלית מאידך מתרחקת מסיקורים שכאלו. כמעט לא הזכירה את סיפורו של עבד אל-רחמן. כמעט ולא היו הזכורים. הישראלים לא מעוניינים בסבל של הפלסטינים או בסבלו של עם אחר, רק בסבל שלהם עצמם. על אחת כמה או כמה, התקשורת הישראלית משמשת את הנרטיב העיקרי של תושבי המדינה. היא לעולם לא תסקר סיפור שיציג חייל ישראלי שערה על ילד חף מפשע בן 9. מבחינת הישראלים הם מעוניינים לשמוע רק על חיילים טובים, ולא על חיילים שעושים דברים רעים. לו חלילה ילד ישראלי בן 9 היה נפצע קשה בראשו מירי של פלסטיני, והיה מאושפז שבועות ארוכים, הסיפור היה מסוכר בכל רחבי התקשורת הישראלית, בהרחבה. אני אוהב לתת דוגמה לסיקור תקשורתי חד צדדי, את שנת 2008. יוני 2008, ישראל וחמאס הגיעו להסכם הפסקת אש. היא נשמרה 5 חודשים. ב-4 בנובמבר צהל פעל בחאן יונס. כתוצאה מפעולה זו נהרגו פלסטינים. הפעולה כמובן לא דווחה בתקשורת הישראלית, סך הכל נהרגו פלסטינים. וכמובן שלא תווח על הרוגים כתוצאה ממנה. בתקשורת הפלסטינית היא דווחה בהרחבה. אבל הישראלים לא צורכים את התקשורת הפלסטינית ולא ידעו על כך דבר. מבחינת הפלסטינים, ישראל שוב, עוד פעם, הפרה הסכם הפסקת אש. וכתוצאה מהפרה זו, כפעולת תגמול פלסטינית, פעולת נקמה, נורו קסאמים על הנגב המערבי במשך 53 ימים. ירי הקסאמים על הנגב סוכר בצורה נרחבת בתקשורת הישראלית. כאלה נרטיב המתאים לנו. הפלסטינים תמיד מפרים הסכמים. הסכמנו על הפסקת אש והם הפרו אותה. מודה, גם אני, שלא ידעתי על הפעולה בחאן יונס, חשבתי את אותו הדבר. התגובה הישראלית כמובן לא איחרה לבוא, ב-27 בדצמבר נפתח מבצע עופרת יצוקה. ביום הראשון של המבצע, שלשמחתנו, לא נפגע בו אף ישראלי, לא נפצע ולא נהרג, אך נהרגו 220 פלסטינים מהפצצה של חיל האוויר. המספר הגבוה ביותר של הרוגים ביום אחד בכל תולדות הסכסוך. למחרת, כותרת העיתון הכי נמכר בישראל הייתה 250,000 ישראלים תחת מתקפה. אתם יכולים לקרוא לזה תקשורת חד צדדית, לדעתי זה בכלל לא תקשורת. 220 הרוגים פלסטינים ביום העלים ביותר בתולדות הסכסוך לא קיבלו כמעט אזכור בכלי התקשורת הישראלים. את הכתבה הזו, אגב, הביא לעריכה אחד העיתונאים הכי שמאלנים בישראל, שעובד היום בעיתון הארץ. הוא אף סיפר לי לימים שהופתע מעריכה והכותרת של אותו עיתון באותו יום. התמונה, אם כן, ברורה. התקשורת הישראלית מציגה פעם אחר פעם את הישראלים כקורבן של הסכסוך ואת הפלסטינים כאויב תוקפן ואלים. גם כאשר העיתונאים שמאלנים מייצרים לעתים מוצר ימני מאוד. תמונת ראי קיימת בדיוק באותה צורה בצד הפלסטיני. גם שם הפלסטינים הם תמיד הקורבנות. יום יום כלי התקשורת מעבירים לנו את המסר שאנחנו הקורבן, וכך גם לפלסטינים, עד שכה ברור לנו שאנחנו צודקים ושהפלסטינים רק מעוניינים להרוג אותנו. כך תמיד ניתן אחרי זה לתמוך בפעולות הממשלה הישראלית נגד הפלסטינים. אפילו אם יהיו אלימות, מרושעות ואפילו לא יעילות. כיוון שהמצב אינו זהה בצד הפלסטיני מבחינת התפיסה, אני לא אומר שיש סימטריה כי לנו יש את הכוח, מדובר במעגל אכזרי שאין לו סוף. כל זאת בזכות התקשורת, שאולי אין לה עמדה פוליטית, אך היא מעוניינת למכור סיפורים, עיתונים ואת עצמה. באמצעות הדבר הזה היא לצערנו מגדילה את האלימות. אם נשים לב טוב לסיקור הזה, היומיומי, ונדע לצרוך אותו בצורה הרבה יותר ביקורתית, עם הרבה יותר שאלות, נוכל אולי להתמודד עם מה שקורה פה ולהבין שאנחנו לא תמיד צודקים, והם לא תמיד טועים, ולהבין אולי ולגלות גם אם השתילו לנו M16 או כל דבר אחר, כי אנחנו אנשים במדינה דמוקרטית שצריכים להיות הרבה יותר ביקורתיים לגבי מה שמאכילים אותנו. תודה. תודה רבה למוסי רז. וכעת אני רוצה להציג בפניכם את המרצה האחרון שלנו. המרצה הבא נולד וגדל ברמת גן. את רוב שירותו הצבאי העביר בבית ספר לפיתוח מנהיגות של צה"ל. בשנת 2009 הוא מונה לתפקיד מזכיר הממשלה ה-17 של מדינת ישראל, וליווה את הממשלה בניהול הנושאים והסוגיות על סדר יומה. כיום הוא חבר כנסת מטעם מפלגת כחול לבן. קבלו את צבי האוזר. צבי, בהצלחה. יש לך 7 דקות. תודה רבה. שלום.
בחרתי לדבר איתכם היום על חוק הלאום, אבל במיוחד לאלה המתנגדים לו. בשנים האחרונות עסקתי רבות בחוק. מבחינתי זה מעשה חקיקה היסטורי שמשלים את החוקה הישראלית. שמתי לב שרוב האנשים, אלה שתומכים וגם אלה שמתנגדים, לא ממש קראו את החוק. ואני חושש שהם לא ממש יודעים מדוע בכלל חוקקו את חוק הלאום. אז בדקות הקרובות אני אנסה לענות על 4 שאלות מפתח. מה בעצם נקבע בחוק הלאום? למה בכלל צריך את חוק הלאום? מי באמת צריך להתנגד אליו? ולסיום, כיצד אפשר לשפר את ההסדר החוקתי הקיים? נתחיל בסוגיה הראשונה. מה הרעיון המרכזי שנקבע בחוק הלאום? חוק הלאום הוא שם כללי לרעיון אחד עמוק ומשמעותי. עיגון הזכות של העם היהודי להגדרה עצמית, וקביעה שבמדינת ישראל תמומש זכות זו להגדרה עצמית, באופן ייחודי ובלעדי לעם היהודי. אלו מילים קצת גבוהות ומסובכות, אז בואו נפרק יחד את הרעיון המרכזי לחלקים שלו. תשאלו את עצמכם שאלה ראשונה. האם אתם מכירים בעם היהודי כעם? אני משוכנע שכן. יהודים הם עם, הם לא רק דת. יפה, נמשיך. שאלה שנייה. האם אתם תומכים ברעיון שלכל עם יש זכות להגדרה עצמית, וזה כולל גם את העם היהודי? אני משוכנע שגם כאן התשובה שלכם תהיה חיובית. יפה. עד כאן העם היהודי הוא עם, ויש לו זכות להגדרה עצמית. ועכשיו לשאלה השלישית. האם אתם חושבים שהמקום בו העם היהודי צריך לממש את זכותו להגדרה עצמית, הוא במדינת ישראל? לא באוגנדה, לא בפולין, ולא במרוקו. אם כן, אז הסכמנו שהעם היהודי הוא עם, ושיש לו זכות להגדרה עצמית, ואותה הוא זכאי לממש במדינת ישראל. אתם ממש בדרך הנכונה לתמוך בחוק הלאום. נשארה לנו רק הבחנה אחת חשובה. האם אתם חושבים שבמדינת ישראל מימוש זכות ההגדרה העצמית הוא ייחודי ובלעדי לעם היהודי? ואף עם אחד אחר לא יכול לממש את זכותו להגדרה עצמית במדינת ישראל. שימו לב, אני מנסה לייצר כאן קונצנזוס ומצמצם את השאלה למדינת ישראל בשונה מארץ ישראל. ואני אוסיף ואחדד כדי להקל. האם אתם מתנגדים לכך שישראל תהיה מדינה דו-לאומית? נניח אתם אפילו בעד פתרון הסכסוך בינינו לבין הפלסטינים במתכונת של שתי מדינות לשני עמים. אם גם כאן התשובות שלכן הן חיוביות, ברכותיי. אתם תומכים בחוק הלאום, גם אם אינכם סבורים כך. חוק שכל מהותו היא העם היהודי מממש את זכותו להגדרה עצמית במדינת ישראל באופן ייחודי ובלעדי. טוב, אז בטח תשאלו אותי, נו צביקה, זה היה המצב תמיד, כך נקבע במגילת העצמאות. מדוע צריך להגן בחוקי יסוד, בחוקה, את הדבר הברור מאליו? מדוע צריך לעצבן? זה מוביל אותי לסוגיה השנייה. למה בכלל היה צריך לחוקק את חוק הלאום? אז ששואלים אותי את השאלה הזו, הכאילו מעצבנת, אני תמיד נזכר במתנגדים לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אלה שאומרים שבישראל תמיד שמרו על זכויות אדם, תמיד היינו מדינה דמוקרטית. מגילת העצמאות, אתם זוכרים? ובכלל, מדוע צריך לעשות דווקא ולהכניס אצבע בעין למיעוט שחושב שחקיקת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו עלולה חלילה לאיים על אורחות חייו? אני תמיד משיב גם לאלה וגם לאלה. חוקה של מדינה צריכה לכלול את קביעת ערכי היסוד של המדינה ואת זהותה הלאומית. טוב שהגענו את המובן מאליו בענייני זכויות אדם בחוקי היסוד, כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק, וטוב שהגענו את זהותה הלאומית של המדינה בחוק יסוד הלאום. ככה כותבים חוקה, בפרט שכותבים אותה פרקים פרקים באמצעות חוקי יסוד. אז בואו נעבור לסוגיה השלישית. מי באמת צריך להתנגד לחוק הלאום? איפה זה מוצדק? ובכן, קל לזהות אותם.
את אלה שאינם מקבלים את ההסדר המכונן של מדינת ישראל, את נוסחת החיים שלנו כאן, מדינה יהודית ודמוקרטית. אלה שמתנגדים למגילת העצמאות, ורוצים להפוך את ישראל בעצם למדינה דו-לאומית. או בשם המכובס שלה, מדינת כל אזרחיה. מבין אלה, ניתן למנות קודם כל את הרשות הפלסטינית. מאז הסכם אוסלו ועד היום, מסרבת הרשות להכיר בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. היא אומרת לנו, ושמעתם את זה, אנחנו נכיר בישראל, אתם כבר תגדירו את עצמכם. אז הנה, סוף סוף הגדרנו את עצמנו. אבל האמת היא שהרשות תומכת בחזון שתי המדינות, אבל היא מתנגדת לחזון שתי מדינות לשני עמים. וזה הבדל תהומי. או בקיצור, הרשות שואפת להקים מדינת לאום פלסטינית, ולצידה מדינה ישראלית שתהיה מדינה דו-לאומית. מי עוד צריך להתנגד לחוק הלאום? אותן מפלגות ערביות שניסחו וחתמו על בצר רעיוני בארבעה מסמכים, מסמכי יסוד המכונים מסמכי החזון. מסמכים שכולם ממוקדים בתביעה לשוויון זכויות לאומי במדינת ישראל בין יהודים לערבים. ולא רק שוויון בזכויות אדם ובזכויות אזרח. למשל, מה זה שוויון זכויות לאומי? ביטול חוק השבות, או לחילופין, החלת עיקרון השבות לישראל על כל העם הפלסטיני. או למשל, קביעת סמלים לאומיים חדשים. לא דגל כחול לבן, לא המנון התקווה, לא סמל המנורה, משהו אחר לגמרי. וכמובן, אי אפשר לשכוח את ארגוני החרם, ה-BDS, ושאר תנועות ואישים מהארץ ומעולם, שמגדירים עצמם פוסט-ציונים. אז עד כאן רשימת המתנגדים האמיתיים לחוק הלאום. ועכשיו לחלק המעניין, איך אפשר לשפר את ההסדר החוקתי? יש כאלה שמתנגדים לחוק הלאום כי הם נגד קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הזכרנו אותם. איתם יש לי מחלוקת תהומית. אבל יש כאלה שמתנגדים לחוק הלאום כי הם נפגעו מהפרשנות המוטעית שניתנה לחוק. כאילו שהחוק מבטל את העובדה שבישראל כל אזרח, ללא הבדל דת, גזע ומין, הוא אזרח בעל זכויות שוות. הם לא מתנגדים להסדר המכונן של ישראל. עם אלה יש לי שותפות גורל. עיקרון השוויון הוא מרכיב ליבה בבסיס השיטה הישראלית. למרות שתמיד היה כזה, הוא טרם מוגן בחוקי היסוד. ואני מאמין שלרעיון השוויון יש מקום חשוב בחוקה הישראלית. אך מקומו הוא בחוק כבוד האדם וחירותו. חוק המעגן את זכויות האדם וזכויות האזרח במדינת ישראל. ולא בחוק הלאום שמעגן את הזהות הלאומית בישראל. ובכל זאת, כפי שציינתי, יש מקום לשיפור גם בחוק הלאום. ראוי להוסיף לו את הפסקה המכוננת המופיעה בחוקי היסוד האחרים, ושמגדירה את ההסדר הישראלי על שני מאפייניו, ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. לסיום, אומר כך. הרבה ניסו ומנסים, ועוד ינסו, לעשות שימוש פוליטי פסול בחוק הלאום, מימין ומשמאל. אני ניסיתי להציג לכם היום את חוק הלאום מזווית קצת שונה, לשכנע אתכם בנחיצות ההיסטורית בהשלמת החוקה הישראלית, באמצעות קביעת אופייה הלאומי של המדינה. ועכשיו, תקראו שוב את החוק. אני משוכנע שתראו את הדברים קצת אחרת. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת צבי האוזר. זהו, זה הכל להיום. מקווים מאוד שנהניתם לצפות בשבע סדרת הרצאות של ערוץ כנסת. תודה רבה למרצים שחלקו איתנו את השקפותיהם, לצופים בבית וכמובן לצופים באולם. אנחנו נתראה שוב בפעם הבאה.